הקבוצות הללו בליגה הראשונה. כובשת בדקות הראשונות של המחצית השנייה, ואולי עכשיו זה יקרה כאשר סנדברג נכנס ושם את הכדור בפנים. מיכאל סנדברג מוצא עצמו לבד מול יניב מזרחי, מגלגל את הכדור הזה פנימה. חיפה תוקפת מן המרכז, בדיר, האיש שמזין את סנדברג, שחולף על פני זביאלוב, וממצב כזה אסור לו להחמיץ, וזה סיום נקי, אלגנטי, מלוטש, ומכבי חיפה ביתרון של שער. בעיקר הבעיה לראשון לציון דרך המרכז, הבנם אחורי של הזביאלוב, בלם טוב, הוא בלם שניחן קודם כל באחד על אחד, זביאלוב איבד את עמדת המוצא שלו, איבד את הפוזיציה, הוא נפל בתור הרחבה, זה לא דבר שצריך... מלבד, היא לא הבקיעה בשני משחקים שבהם הפסידה, 0-4 בטדי, 0-2 בבאר שבע. מצב קשה, גם חג'ת וגם קומרניצקי רחוקים מאוד מאוד ציפורים. כדור אצל אלמוש נינו, עוד מעט יבוצע החילוף השני בראשון לציון, פרליה לזנדברג. מכניס את הכדור לפרליה, ובינתיים זה השני של מכבי חיפה. ברכה של מכבי חיפה, כאשר ראשון לציון מפנטזת על השוויון בהתקפה היפהפייה הזאת של מכבי חיפה. הכדור מגיע לפרליה, ופרליה יודע מה לעשות איתו. הוא האיש שהחל במהלך הזה, הוא האיש שקיבל את הכדור, והוא האיש שהכניע את מזרח. ראשון לציון חששה מאוד במשחק האגפים של מכבי חיפה, השקיעה המון אנרגיה בסגירת הקווים, מכבי חיפה מצידה באה וכבשה שני שערים דרך המרכז, סוף סוף כניסה לעומק של ננל פרליה, כל כניסה כזאת יוצרת בעיה גדולה לבנם האחורי של היריב. עוד מבט לשער, הצירוף הזה בין זנדברג לבין פרליה, שפירק שם את ההגנה של ראשון לציון ואפשר לפרליה לשים את השני בפנים. וג'ינסקי לא מצליח להשתלט כאשר קיבל את הכדור ממוטי קולטור, והנה התאירה של יגביני לבד מול זביאלוב. עכשיו על מושנינו שם, עובר את זביאלוב ושם את זה בפנית. איזה שער אדיר של יגביני. במפגש הראשון את רואה אליהו, אחר כך הוא חומק מזביאלוב ושולח את הפצצה שאף שוער לא יכול לקחת. מכבי חיפה 3, ראשון לציון 0. המבצע של יגביני הוא מבצע מדהים לכל הדעות, גם במהירות, גם בטכניקה וגם במחשבה. אבל גם ראשון לציון לא יכולה להרשות לעצמה שפעמיים שחקני החוד של הקבוצה היריבה יעברו באחד על אחד את הבנם האחורי שלהם. אמרנו כבר קודם, בנם אחורי טוב זה בנם אחורי שנמדד בראש ובראשונה באחד על אחד, זביאלוב נכשל פעמיים. איזה שער פנטסטי של יגביני, שכובש את השביעי שלו העונה וקובע 3-0 לזכותה של מכבי חיפה. מעלה את מאזן הנקודות שלה ל-33 לעומת 28 של הפועל תל אביב במקום.